שלומך? ישן טוב? אני מתה מרעב. אבל אין לי כוח לרדת למטה, אולי נזמין לפה. את אומרת עד הסוף. נזמין לך, אתה מה, רום סרוויס? מה בא לך? עדי, מה יש לך? מה קרה? אני חייבת לספר לך משהו שיושב לי כמה חודשים על הלב. בהיריון? בהיריון זה הרבה. לא, לא. עשי הולך לעשות הישרדות VIP. די. אימאלה. וואו. איזה כיף. כמה זמן זה? חודשיים. וואי, אימא. חודשיים. אני לא מאמינה לך. אימאלה. תשמעי, כל הכבוד לך שאת ככה. את להסכים לתת לגבר שלך לנסוע לחודשיים. אני אעבור הישרדות פה. את יודעת, בלילות שמה מהקור וזה, ואין להם סמיכות וגשם, הם ישנים כולם צמודים וכפיות. בחורים, נשים, כולם ביחד. ונראה לי יביאו אותה, תמיד יש את הדוגמנית ואת הבנות היפות האלה שבאות. אני ממש שמחה שעשי תקבל לי הישרדות, אבל ויש אבל ממש ממש גדול. צריך עכשיו לקחת בחשבון את כל מה שקורה בהישרדות. זה פתאום להיות במקום סגור, עם בנות ערומות, ביקיני הכי קטנטן שיש, מביאים פצצות. ואתה, עשי גבר, צריך להתחמם. אמא, לעדי, איך את, כאילו, אם תראי את זה, אני... כאילו, את יודעת, את צריכה להתכונן לזה, שאת יכול להיות שאת תראי את בעלך במסך עם ישן עם בנות. פתאום אני קולטת שיש המון דברים שלא לקחתי בחשבון וחשבתי עליהם, שנתתי לו לנסוע למסע הזה. גברת, הוא יכול להתחבק עם גבר. אסי, נראה לך להתחבק עם גבר עכשיו? אבל תקשיב, מה עדיף להתחמם עם גבר, על גבר עם שערות ומבט? שערות, אבל זה כוסית. הם העלו הרבה נקודות שיש בהם כמובן צדק. אני נלחצת. אני מתחילה לחשוב שאם זה יקרה לי, איך אני אתמודד עם זה. אני אגיד לך לסיכום, כל הכבוד לך, כאילו באמת, על התמיכה ועל הזה, זה יפה מאוד מצידך. לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו, אני לא הייתי נותנת למאור, כאילו לא הייתי מצליחה, נראה לי שזה טירוף. מה שאני יכולה לעשות זה פשוט לאחל לעדי בהצלחה מכל הלב. בוזגלוס, עונה חדשה, שני עד רביעי ב9, ב-YES קומדי וב-YES VOD.